קורט צ'קי. אפשר להבין אותי ככה, נכון? כן. קורט צ'קי עם סגל המטבח, תעבירו ביניכם. ובצד השני, קורט צ'קי עם הילדים. וסטפניה. ככה... הגיע הזמן ככה להתערד מהתמונות. זה עם המחנכים. של מחרוד הוא הצטלם, אפשר לראות שרצו להצטלם איתו, אז בטח הייתה מצלמה אחת בקיבוץ. בני הזוג שמחוני, דרך אגב, כשהיה פילוג, אז הם כנראה שהיחסים ביניהם לא היו מי יודע מה. לא שמחוני, סליחה, ההורים, פייגה ליפשיץ ובעלה. היחסים ביניהם כנראה כבר לא היו מי יודע מה, אז הם מצאו תירוץ בזמן הפילוג, הוא עבר לאיחוד, והיא נשארה במיוחד. ככה. לא צריך יותר מדי לעשות עניין. קורצ'אק פה, תסתכלו, הדקלים הם אותם דקלים רק צעירים ב-70-80 שנה. אלה הם הדקלים. עין חרוד של קורצ'אק היא בת 3, צריך לזכור. הוא מגיע לכאן מ-34. עין חרוד בגבעת קום היא בסך הכל בת 3, ככה נראים הדקלים. והתמונה הזאת... זה לא על אחד הבתים שם בזה? פה. תדמיינו לכם. הקו איפה שהיום התוספת הזאת של הפלסטיק, של החלון, לא הייתה, אז אתם יכולים לדמיין. אה, זה המרפסת. כן, זה אחד לאחד, אחד לאחד. אם אתם פעמים אתה פותח, לא נעים, זה גרים שם הנאורים שלהם, ואם אתה פותח ונכנס, אתה רואה שזה בדיוק אחד לאחד, מה שרואים כאן בתמונה. הוא קיבל מקום. סמכון, איגור אריה, כבר הראינו את התמונה הזאת, אתם יכולים להבין. הוא קיבל מקום טוב. וזה קורצ'אק. כן, כן, הבית הזה. רגע, זה המקום שבו הוא גר, כאילו? כן, זה היה בית של סימפוני, ושם קורצ'אק התארח. אתה רוצה לשמוע מה הוא שמע בלילה, קורצ'אק, כשהוא ישן פה אצל סימפוני? כן. זה מה שמעניין אותך, אני יודע. אמרנו שהוא כותב פה מין מומנטים שכאלה, פלאשים, מה שעובר לו בראש הוא כותב, והוא כותב, כוכבי ארץ ישראל מדברים בשפה זרה בשפת התנ״ך, על עניינים נצחיים, קשים ומלאי סוד. כוכבי ארץ ישראל דורשים מאמץ, אולי משום כך בורחים האנשים מקולם של הכוכבים ומשתיקים אותם, זה עיר פה, זה עיר שם, ותענוגות הבשר. ככה זה כשאין טלוויזיה, אז זה מה שעושים. הוא לא ישב, סליחה, ואם הוא מגיע לכאן בערב ראש השנה, אז 10 ימים אחר כך זה יום כיפור. איך חוגגים יום כיפור בקיבוץ? עובדים רגיל. דיוש. זה בניר דוד של... אוכלים חזיר, מה? בניר דוד של דודו, זה מה שעושים, עושים על האש. לא, לא, עובדים. כבר לא, כבר לא. לא היו עושים על האש. היו עובדים רגיל, היה יום רגיל. אבל בעין חרוד של קורצ'אק לא כך, כי כאן יש הורים. וההורים שומרים מסורת. ובעין חרוד, גוואלד, יש בית כנסת. בית כנסת. גם בבית אלפא, כן. גם בבית זרע. וקורצ'אק הולך עם גור אריה לבית כנסת. מעניין כמה שנים, כמה פעמים בפולין יצא לו ללכת לבית כנסת, אבל כאן הוא הולך לבית כנסת. והוא כותב, גור אריה, הוא לא ישב אלא עמד וביקש שיתרגם לו במה מדובר. ראיתי דמעות בעיניו, הוא התרשם מכך שחברה קיבוצית לא דתית מאפשרת לאנשים דתיים לשמור מצוות, ומאוד עשה עליו רושם שסיפרתי לו שאני היחיד בעין חרוד שאכל כל ימי הפסח מצות. לגבי רמת החינוך של עין חרוד, הוא כותב, בתי הספר הם ברמה גבוהה מאוד והתלמידים ממשיכים לבתי ספר תיכוניים מחוץ לקיבוץ. מה שמאוד ככה הציק לקורצ'אק זה שהם לא שולחים אותם אחרי זה לאוניברסיטה. ילדים כל כך מוכשרים כמו זרובבל גלעד ומשה טבנקין לא זוכים לחינוך אקדמי. חידו שיעזבו. עכשיו כמובן... אוקיי, לגבי המטבח, אני אספר לכם עכשיו אנקדוטות מחייו של קורצ'אק בעין חרוד. הוא כותב להם אחרי שהוא חוזר, הוא כותב להם, נו, ומה אעשה אצלכם בביקורי השני? אם המכונה הבטילה אותי בקילוף בולבוסין ולחלוף פרות, עיניכם מרשים, ואינני יודע אם זקן אני מדי לעבודה בשדה. עכשיו צריך להסביר למי שלא קיבוצניק. המכונה, החשמל מגיע לכאן,
ב-1932 רוטנברג פותח את המפעל החשמל בנהריים, עין חרוד מחושמלת שנה או שנתיים לאחר מכן. בתי החברים מתחשמלים רק בשנות ה-40. בינתיים מה שמחושמל זה מבנה הציבור, כשהמכונה הראשונה שקונים זה מכונה לקילוף תפוחי אדמה. אתה עוד זוכר את זה דודו עם הנייר זכוכית בקצוות? כן, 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 עכשיו מסתובב כזה, נו. השובבים היו מחשיש שם החתול מדי פעם. אז הוא דואג מה הוא יעשה בביקור השני אחרי שהם קנו את המכונה הזאת, מה יתנו לו לעשות? מה יתנו לו לעשות? עכשיו כמובן קורצ'אק מגיע לכאן, אוטוריטה חינוכית, שואלים אותו עצות, הם מבקשים עצות חינוכיות, אבל קורצ'אק בניגוד לסטפה, הוא היה גם אדם מאוד צנוע, והמשנה החינוכית שלו הייתה המון המון התבוננות, גם כשהוא היה בן 54 עם מוניטין מפה עד ורשה, כאן בעין חרוד הוא מתבונן בילדים כדי ללמוד, הוא לא הפסיק ללמוד את הילדים עד יום מותו, ועד יום מותו הוא הצהיר את עצמו שהוא, שעכשיו הוא כבר כמעט יודע שהוא מבין טוב ילדים, הוא תמיד מצטנע שיש לו עוד מה ללמוד. אז הם שואלים אותו והוא משיב. מה הייתה הבעיה של עין חרוד? זה הרבה רעש. הבעיה שלהם אז, היום אנחנו כבר לא מתמודדים עם הבעיה הזאת, זה שילדים לא קמים בזמן לבית הספר. היום אין את זה כבר, נכון? לא יודע, ליובל יש ילדים גדולים שלי עוד קטנה. כיוון שאינכם מרוצים מכך שהילדים מגיעים תמיד באיחור לבית הספר, אוי, עכשיו אני צריך לפתוח עוד פעם סוגריים, אמרנו שעד גיל 6 הילדים הם בבתי ילדים, מגיל 6, וזה דבר שייחודי רק לעין חרוד, הילדים עוברים להורים. יש לזה סיבה אחת רכילותית וסיבה אחת פרקטית. איזה סיבה אתה בוחר, דודו? את שתיהן. סיבה פרקטית זה שילד מגיל 6 כבר יכול לקום לבד וללכת, גם אם ההורים שניהם קמו מוקדם לעבודה, הוא יכול לקום וללכת לבד לבית הספר. הסיבה הרכילותית זה שאנשי העלייה השנייה, שהיו פחות קיצוניים מאנשי העלייה השלישית, רצו את הילדים בבית. ואז הם הגיעו לפשרה כזאת, כיוון שבממוצע הילדים שלהם היו כבר יותר גדולים. אז של השנייה, כן. אבא טבנקין שהצגה את העלייה השנייה, דרשה שמגיל 6 הילדים יהיו בבית. והחינוך המשותף? אז כיוון שאתם לא מרוצים מזה שילדים לא מגיעים בזמן לבית הספר, אני מציע א', להכניס תרנגול בכלוב בכל חדר. אם קריאת התרנגול יתעוררו הילדים בזמן, אם לא ילך, אני מציע בית לראות פגז. אבל אם לאחר שיתעוררו ילכו הילדים לאט, כי הם עוד יהיו באלם, ויגיעו בכל זאת באיחור, אני מציע ג' להשתמש במטוס שיתיז עליהם מים קרים. אבל אם הם לא יאהבו את זה, אני מציע ד' לרשום את שמות המאחרים. אך אם הילדים אינם שמים על כך, כי ממילא כולם יודעים, אני מציע לפרסם זאת בעיתון עירוני. אך הילדים יוכלו לומר, למי אכפת? אף אחד לא מכיר אותי בעיר. ואז הוא כותב, אם עיניכם מקבלים את המלצותיי, אני מציע שמי מכן יציע הצעה טובה יותר, אבל בתנאי אחד, שחבר הקיבוץ יוסיף את ההצהרה הבאה, אנחנו תמיד בזמן ואנחנו רוצים שהילדים ינהגו לאור הדוגמה שלנו. זאת הייתה הדרך ההומוריסטית של קורצ'אק. עכשיו, הביקור השני שלו מגיע לשישה שבועות, השנה היא 1936. ב-18 באפריל 1936 פורצים המאורעות, מה שלימים ייקרא המרד הערבי הגדול. האינתיפאדה הראשונה, בקיצור. אני לא יודע אם הראשונה, לפני זה תרפ"ט. אולי, אבל זה היו מורות מאוד קצרים, פה זה היה סיפור של שלוש שנים. היה תרפ"ט, היה תרפ"ט, היו הרבה לפני. אז הוא רוצה, כמו תייר הפעם, בביקור הראשון הוא היה רק בעין חרוד, כנראה אנחנו לא יכולים לעקוב בדייקנות, אבל כנראה שהוא עשה איזה סיבוב חד יומי, הגיע לנצרת, לטבריה, אבל הוא שלושה שבועות היה בעין חרוד. פעם השנייה הוא רוצה לטייל, לראות את ירושלים, לראות את תל אביב. אבל הם אומרים לו, אדון קורצ'אק עכשיו מסוכן, בבקשה אל תעשה את זה. וקורצ'אק אומר כך: מי אומר שדווקא מחר יירו הערבים? ואם הם יורים, מי אומר שזה יהיה דווקא על המסלול שלי? ואם זה יהיה בדרך שלי, מי אומר שזה יהיה דווקא על האוטובוס שלי? ואם זה יהיה דווקא על האוטובוס שלי, מי אומר שיפגעו? מי אומר שיהרגו מישהו, ואם כבר הם יהרגו מישהו, מי אומר שזה יהיה דווקא אני? ולכן, כיוון שהסכנה כל כך קטנה, אפשר לצאת לדרך.
על האקלים, קורצ'אק אומר, חם בארץ ישראל, חמסים כל הזמן, אבל חם בעיקר כשמתבטלים. דרך אגב, קוריוז קטן, קצת, אם אני מרשה לעצמי לסטות מהנושא, אבל זה קטע מעניין. תאריכים זה תמיד דבר מעניין, יש להם איזשהו כוח מגנטי. ה-18 באפריל של 1936 נפל על כ"ז בניסן. מה קרה, מה יש לנו היום בכ"ז בניסן? שחרור ירושלים. יום השואה. ניסן. כ"ז בניסן, יום השואה. עכשיו, איך זה במקרה יצא ככה? לא, אז עוד לא היה יום השואה, כמובן ב-1936. 1939, הבריטים מחסלים, יש לומר בברוטליות, את המרד הערבי, יש להם מלחמה יותר בוערת באירופה. 1940, מציינים את איזשהו יום זיכרון לזכר 500 יהודים בבני היישוב שנהרגו במאורעות. 1941, אני חושב שמציינים את זה בפעם השנייה, אחר כך השמועות מתחילות להגיע מאירופה, ואיך אנחנו נציין את מותם של 500 הרוגים כשבאירופה כל יום מטווחים עשרות אלפים. אחר כך מוקמת המדינה ורוצים לחפש יום לציין את יום השואה, ואז רואים, מסתכלים על לוח השנה, רואים שיש את התאריך הזה שכבר נקבע כיום זיכרון, כ"ז בניסן. איך אפשר לשייך אותו ליום השואה, ואז רואים שזה יוצא בערך היום שבו נפתח מרד גטו ורשה. עושים איזושהי אדפטציה, וכך נולד התאריך של יום השואה. אז פעם הבאה, זה עוד חודשיים בערך יום השואה, תזכרו כשאתם עומדים בצפירה, גם לזכר 500 הרוגי המאורעות. אז זה הסיפור של קורצ'אק ונחרוד, ראיתם יש כאן הרבה תמונות ויש כאן אין סוף חומר, כי כל מי שהיה איתו, משה בנקי, סורבני גלעד, כותבים על קורצ'אק ונחרוד. מתוך 21 לילות שהוא היה כאן, 12 לילות, הוא עשה הרצאות כאן בחדר אוכל. הרצאות, הוא דיבר עם מחנכים, דיבר רק מי שיכול להבין אותו כמובן בשפה פולנית, והוא עשה רושם אז בעיקר על המבוגרים. הילדים לא כל כך זוכרים את קורצ'אק, כי הוא היה כאן זמן קצר. את מי שהם יותר זוכרים זה כמובן את סטפה, שהייתה כאן 3 פעמים, כשכן בפעם השלישית היא באה כבר לא כתיירת, היא באה עם סרטיפיקט. היא הייתה בכלל יהודייה? סטפה הייתה יהודייה, אם שכחתי לציין, אז זה בדיוק כמו קורצ'אק, היא הייתה יהודייה. היה לה גישה חינוכית דומה, ואיתו מההתחלה ועד הסוף. היא מגיעה בפעם האחרונה ל-13 חודשים במטרה להיות חברת קיבוץ עין חרוד. אלא שהשמועות על מה שקורה באירופה, זה עוד לפני הכיבוש הנאצי, כבר ב-1938, העניינים בפולין הולכים ומחמירים. והיא מרגישה שבתנאים האלה היא חייבת מקומה ביחד עם קורצ'אק. זה לפחות הגרשה הרשמית, מה משך אותה לחזור לפולין. אבל יש גם סברה אחרת שהיא לא הצליחה להשפיע בעין חרוד כפי שהיא חשבה. היא באה עם אג'נדה ככה חינוכית, וכאן בעין חרוד היה להם את האג'נדה שלהם. והרבה אנשים זוכרים את סטפה כאישה קשה. בניגוד לקורצ'אק שהיה דמות מאוד רכה, ואם הזכרתי את ציונה, שכחתי אולי לספר את הדבר אולי הכי, הזיכרון הכי חזק של ציונה מכל הסיפור הזה, מעבר לזה שיותר לא הכריחו אותה לאכול את המרק. קורצ'אק שם לה יד על הראש, והיא אומרת, ותוך כדי שהיא מספרת את הסיפור, היא מתרגשת ואומרת, עד היום כשאני מספרת את הסיפור הזה, כולל ברגע זה, אני מרגישה את היד של קורצ'אק על הראש שלי. היה לו איזה מין יד כזאת, היה לו איזה הילין כזה טבעי שיצא ממנו. וכל היתומים של קורצ'אק מדווחים על החום האנושי שקרה ממנו. לילדים הקטנים הייתה מעין משיכה כזאת לשבת לו על הברכיים. מתאר את זה זרובבל גלעד ואנשים אחרים שביקרו אותו בפולין, שכל רגע ילד אחר ניגש, יושב עליו על הברכיים והולך, משחק לו בזקן. היה דמות כזאת שילדים מאוד אהבו אותו, נמשכו אליו, קראנו ממנו איזה חום אנושי כזה מאוד מאוד מיוחד. יש לי שאלה, איך חברי עין חרוד
התייחסו אל הדמות הזאת שהיא נפלה להם פתאום מתוך הקיבוץ. נכון שהוא מפורסם בפולין, אבל הוא היה יהודי גלותי, בכלל לא ציוני, שהגיע הנה בגלל ההתעניינות שלו בנושא של החינוך, אולי בגלל סקרנות. זאת שאלה כל כך טובה, כי לתלמל הוא לא היה מגיע. ואותו דבר, כשווינגייט מחפש איפה להקים את המפקדה שלו, אז בטירת צבי כל כך חושדים ממנו, מה פתאום, בכלל הוא לא יהודי, הוא לא משלנו, ובתלמל, מה פתאום, הוא לא מהשומר הצעיר. אבל בעין חרוד יש בה משהו, בגלל הרצון שלה, לעשות את השינוי בקנה מידה ארצי, בקנה מידה לאומי, הם חייבים להכיל את כל מי שרוצה להיות חלק, והם חייבים להיות יותר פלורליסטים. אז באופן אירוני, בהפוך על הפוך, לעין חרוד היום יצא שם כאלה של סלובי, דוגמטי, למעלה. כן. אבל זה מין סוג מיוחד מאוד של סנוביזם, זה סנוביזם פלורליסטי כזה, סנוביזם שהסנוביות שלו מתבטאת בזה שהם מרגישים מחויבות לכלל הציונים. ואם קורצ'אק המפורסם רוצה להגיע לאיזשהו מקום, לאן הוא יגיע? לתל אביב? לאן הוא יגיע? לירושלים? אין חרוד, זה המקום, אין, כאן קורים הדברים. וקורצ'אק, דרך אגב, כשהוא מבקר בסופו של דבר בתל אביב, אז הוא אומר, אני אקרא את זה בציטוט, במקור, כי אני בטוח שרשמתי לי את זה איפשהו. הוא רושם, אני לא מוצא את הציטוט המדויק, אבל הוא כותב, ביישוב, ב... החדשנות בארץ ישראל נמצאת בספר. תל אביב הוא מתאר אותה כאיזושהי עיר, עיר פועלים בפולין. אומר, אין שום חידוש, העיר הארץ ישראל היא בדיוק כמו העיירה הפולנית, החידוש בישראל נמצא בספר. מה המקורות שלך, כאילו, הספרים של דרובובל גלעד ובשתי בלגיה, כתבים של קורצ'אק שהוא כתב, מה המקורות? מאיפה לקחת את כל הציטוטים ואת כל ה... המקור הראשי זה עבודה של טליס נר מלוחמי הגטאות. למעשה הסיור סביב קורצ'אק מבוסס על הספרון הזה עם קצת תוספות מכאן, מפה ומשם. טלי ביקשה ממני, גם מי שירצה, היא מוכרת את הספר הזה ב-50 שקלים. לדעתי, לטעמי זה קצת יקר מדי, אבל זה המחיר שהיא דורשת, אני לא עושה מזה שום רווח. מי שירצה יכול לקנות ספר נהדר שמספר בתמציתיות ובחן רב על הסיפור הזה של קורצ'אק בארץ ישראל. מקור נוסף זה הספר של זרובבל גלעד. 2,000 מומנטים של קורצ'אק רק מהביקור הראשון נעלמו בגטו, הם אינם. אבל חלק מהמומנטים האלה שהוא העתיק ליומן שלו, ליומן הגטו ששרד, או דברים שהוא אמר ברדיו הפולני, או בכל מיני מכתבים שלו שהוא ציטט, אז הדברים האלה נשמרו. איפה בלוחמי הגטאות למשל? איפה זה שמור? בלוחמי הגטאות. מקורות נוספים, למשל, זה תיק שנמצא בבוידים של עין חרוד, בבת של פייגה ליפשיץ, עלתה לבוידים ומצאה שם מזוודה של מכתבים בין סטפה לאימא שלה, ושבחלקם גם קורצ'אק כותב לה מכתבים. ומקורות רבים ואחרים, זרובבל גלעד ומשה טבנקין ואנשים אחרים מהשומר הצעיר שהיו איתו בקשר, כולם כותבים על קורצ'אק. בביקור השני הוא מבקר בכפר גלעדי, הוא מבקר בקיבוץ נען וכאן בקיבוץ גלעגור, אני חושב שגם בגניגר ובן שמר, הוא מבקר בהרבה מאוד קיבוצים, ובכל מקום זוכרים ממנו משהו. בארכיונים של הקיבוצים האלה יש כל מיני חומר שטלי סנר אספה והגישה לנו, וזה המקורות היום על קורצ'אק בישראל. התחנה האחרונה שלנו תהיה בתצפית בגבעת קומי. מה שעה? 11:35. מצוין. אנחנו נסיים ב-12:30, זה בסדר? נפלא.